שלום. שאלה ראשונה, איך חשב בלעם שיצליח ללכת נגד רצון השם? מילא אדם טיפש יכול לחשוב דברים כאלה, אבל לא אדם חכם כמו בלעם, שהוא נביא. לא קם נביא כמו משה וישראל, וישראל לא קם, ואומות העולם קם. ומי זה? בלעם. איך הוא חושב דבר כזה? קושיה שנייה, איך הוא נעשה נביא בלי מסילת ישרים? לאו דווקא הספר, אלא הדרך, שקודם לא עושים עבירות, אחר כך מצוות, ואחר כך לאט לאט מידות טובות ופרישות מהנאות, והכל לשם שמיים וחסידות ויראת חד וענווה וקדושה ורוח הקודש. זה הפוך ממנו. אדם מושחת מכף רגל עד ראש. איך הוא מגיע? הלכות יסודי התורה, פרק ז', הלכה א', האל מנבא בני אדם, ואין הנבואה חלילה, חכם גדול בחוכמה, גיבור במידותיו, ולא יהיה יצרו מתגבר עליו בדבר בעולם, אלא הוא מתגבר בדעתו על יצרו תמיד, תמיד הוא מתגבר על יצרו, אפילו פעם אחת הוא לא נופל. בהמשך לא תהיה לו מחשבה כלל באחד מדברים בטלים, ולא מאבלי הזמן ותחבולותיו, זה לא מעניין אותו. ובלעם מעניין אותו כסף וזהב ובעל אתונו, מושחת אחד גדול. איך הוא מגיע לנבואה? נתחיל בשאלה הראשונה, איך הוא התבלבל? תשובה, שתי מילים, בחירה חופשית. לאדם יש בחירה חופשית. גם הרשע הכי גדול יכול להפוך לצדיק הכי גדול, וגם הצדיק הכי גדול יכול להפוך לרשע הכי גדול. בחירה חופשית, יסוד התורה. אם אין בחירה חופשית, נופל את כל התורה, נופל כל סך חרבה עונש, נופל את כל מידת הדין. בחירה חופשית זה לא רק דבר קטן. בחירה חופשית, לשכוח מלאכת המזון הלא. אלא גם במהלכים עצומים. אדם יכול לרמות את עצמו בכוונה או לא בכוונה. מי האנשים האלה איתך? וכזכור לא ידע מי האנשים האלה איתך? רש"י, בלהטוטו,
הוא בא לטעות אותו בכוונה. בילעם, אין, הכל גלוי לפניו, אין דעתו שווה עליו, אף אני אראה את שאוכל לקלל ולא יבין. הוא חשב שהקדוש ברוך הוא לא, לא יודע הכל, לא משגיע. גם אריסטו חשב שהאל לא משגיע. אז איך הוא מדבר אליו אם הוא לא משגיע? טוב, קצת משגיע, קצת לא משגיע. חלקית. הוא יודע או לא יודע הכל? הוא יודע שאני פה, הוא לא יודע שיש בו אנשים. הוא ראה שיש אנשים, הוא לא יודע אם יש אנשים. הוא לא משגיע. אבל הקדוש ברוך הוא בא להטעותו. מותר להטעות בן אדם? הרי הוא חכם גדול מארץ החוכמה. סתם ככה הוא לא ייפול בפח. צריך להטעות אותו. מה זה בברה החופשית? מה זה קושייה? כל החיים מלאי ניסיונות. אדם רואה אוצר, מתעורר היצר לקח לגנוב. אז מה שהם הביא לו אוצר? ניסיון. אבל אם אין מה לגנוב, אין, כולם עניים, אין אף אחד גרוש, אז מה זה חוכמה שהוא לא גונב? יש ניסיון. ניסיון לנעוף. הוא תמיד עמד בניסיון, כי הוא על אי בודד לבד. אז אני לא אקרא שם ניסיון. ניסיון, השם הביא לו אפשרות, כמו שאת פוטיפר ויוסף, הוא עומד בניסיון. אז יש כל מיני ניסיונות. יש ניסיון לרצוח, לנעוף, לגנוב. יש ניסיון לטעות בענייני אמונה. בספר אורות, בספר מידות הראייה, ערך אמונה. האמונה בגלל האפשרות של כפירה. אם אין אפשרות של כפירה, אז אין פה אמונה. אלא אדם אומר כן, שווה, כי הוא יכול לומר לא. לכן, אדם מסומכי החופשית. והקדוש ברוך הוא מעמיד אותו בניסיונות. אדם קטן, ניסיון קטן, אדם גדול, ניסיון גדול. לי לא היו ניסיונות כבר שבועיים. אומרת הגמרא, סימן שאתה אדם קטן. הקדוש ברוך הוא לא רוצה סתם להפיל אותך. הקדוש ברוך הוא רק מביא ניסיון שאדם יכול לעמוד בו. בחירה חופשית. איפה כתוב בתורה בחירה חופשית? ראה, אנוכי נותן לפני כן היום ברכה וקללה. דברים. א', החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה בכללה, ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך. יש בפניך ברכה וכללה, חיים ומוות. אתה יכול לעשות שניהם, אבל אתה, אני מצווה עליך לבחור בחיים, לבחור בברכה. אדם גם יכול לא לעמוד בניסיון ולחשוב שאין לו בחירה חופשית.
אני בחר חופשי. אני אנוס. אני לא חמוד בזה. האדמו"ר משוויצה בספר משילוח כותב שהניסיון של זמרי בן סלו אי אפשר היה לעמוד בו. אז למה פנחס הרג אותו? הוא מסביר. לא יכול לעמוד. הוא אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, לא נכון. הוא יכול לעמוד. לא כמו שיש אומרים. יש אומרים, זה אדמו"ר רבי מיסצא הרבו, אז הוא לא רוצה להזכיר את השם, יש. לא נכון. תמיד אפשר לעמוד. לפעמים יותר קשה, לפעמים יותר קל. אנחנו מודים. אבל אפשר לעמוד. אלא אם כן אדם חולה נפש. בסדר. או שזה תינוק קטן, תינוק שנשבע. או אדם גדול, הוא תינוק שנשבע. גנבו אותו בגיל יומיים והביאו אותו לגרינלנד. ואז הוא לא יודע אפילו שהוא יהודי, נו מה? מה אתה רוצה ממנו? אגב, מה הצבע של גרינלנד? מה? לבן. אז למה זה נקרא גרינלנד? היה צריך להיקרא וייטלנד. אלא מי שגילה גרינלנד, מי זה היה? לייף? אריק. אריק האדום? אני כבר לא זוכר. איזה ויקינגים. יש שני פירושים. פירוש ראשון הוא רימה. שזה ירוק. כדי שאנשים יבואו. דבר שני, הוא הגיע בקיץ, אז יש קצת ירוק. קצת חלק, אבל הרוב אין ירוק. טוב, למה דיברנו על זה? גרינלנד. אבל הרב גרינוולד הוא באמת ירוק, פורח, מביא ברכה וכו'. תגידו, כשאני אמרתי את זה עליו כדי שישלם לי קידום לבחירות. הקיצור, יש פרח חופשי. אבל אדם, יותר נוח לא לומר, לא, אני אנוס, מה אני יכול לעשות? לא יכולתי לעמוד בזה, לא, לא. ולכן, מראשית הדורות, יש בית חרושת של תירוצים. להוכיח שאין לאדם בחירה חופשית. והם מתחלקים לשניים. מדעיים שכליים ואמוניים. מדעי, שכלי, דטרמיניזם. דטרמיניזם, הכוונה, יש חוקי טבע, יש חוקים, הכל קבוע על ידי חוקים. אז אתה פועל על פי חוקים, המוח פועל על פי חוקים. איך אתה יכול לעבור על החוקים? שאלה מעניינת. אז יש דטרמיניזם פסיכוסקסואלי של פרויד. מה שאיר הלכה כשהיית בן שנתיים, זה היה. יש דטרמיניזם מטריאליסטי כלכלי, מרקס, עוד יהודי. יש דטרמיניזם מוחי. על פי אתה, מה אתה מחליט? על פי המוח. אז אם הייתי יודע בדיוק בדיוק מה יש לך במוח, אני יכול לדעת מה אתה מחליט. אתה לא יכול להחליט אחרת ממה שיש לך במוח. מעניין, זה מודרניש, הדבר הזה. וזה לא נגמר. אז מה התשובה? מה, אתה מכחיש שיש מציאות? לא. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. הכל. כדור הארץ מתחלק לשתיים. הכל ביראת שמיים. הכל ביראת שמיים, חוץ מיראת שמיים.
בגמרא נידה ט"ז עמוד ב', המלאך הממונה על ההיריון מביא את הטיפה לפני ריבונו של עולם ושואל, יהיה גדול? קטן. חכם? טיפש. גיבור? חלש. זה השם קובע. אבל יראת שמיים, ברכות למד גאות ב, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. כן, אז מה התירוץ? תירוץ, שכחת שלאדם יש נשמה, והנשמה חומקת מכל הקושיות שלך, מכל התירוצים שלך. היא לא משועבדת. לא חוקי הטבע ולדטרמיניזם פסיכולוגי וכלכלי, והיא משוחררת ומוחי. היא משוחררת. כמו שהקדוש ברוך הוא משוחרר. הוא מתנשא בחופשו מעל כל צמצומי הוויה. אז גם הנשמה, שזה ויפח בבה ונשמעת חיים, צלם אלוקים, גם היא משוחררת. גמרא ברכות דף י', מה הקדוש ברוך הוא, מה הנשמה, אף הקדוש ברוך הוא, מה הנשמה, אף הקדוש ברוך הוא. הנשמה, אגב, הפילוסוף שפינוזה, ששולל את הבחירה החופשית של האדם, גם שולל את הבחירה החופשית של ריבונו של עולם, לפחות הוא הגיוני. אם לקדוש ברוך הוא אין בחירה חופשית, כך לנו תהיה בחירה חופשית. אז איך הוא אומר דברים כאלה שהקדוש ברוך הוא אומר חופשי? הוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא, זה בלוף. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא זה הטבע. דאוס סיבי נטורה, לטינית. האל, כלומר הטבע. נס, אומר הרב קוק כשהוא כתב בלטינית. שאף אחד לא הבין. היהודים לא הבינו. הם היו מבינים. איזה קטסטרופה הוא היה גורם. היו משתכנעים כי הוא היה גאון עולמים. אבל הוא כתב בלטין. הוא לא ידע עברית. הכי גרוע, לא ידע יידיש. הוא לא ידע עברית. נס, נס. אז האל אין לו בחירה חופשית. גם לא אין לו בחירה חופשית. אז אם אין לי בחירה חופשית, מה אני עושה בחיים? אני משתלב באי הבחירה החופשית מתוך קבלה ושמחה והתאמה. הבנתם? מקווה שלא. טוב. טוב, דברים אני צריך להשתלב. צריך להשתלב שאני גבוה. אבל זה לא נוח. אני מכיר אחד גבוה, כל פעם הוא עובר פה בדלת, צריך להוריד את הראש. הוא במשרד. זה יותר. מה אתה רוצה? רוצה לחתוך את הרגליים? אחד הוא קטן, אז מה אתה רוצה? למתוח? אחד הוא חכם, מה אתה רוצה? יעשה קורס טיפשות? אחד הוא טיפש, אז מה? יעשה קורס IQ? מה אתה רוצה? אלא בכל המצבים צריך להסתדר. אז את גם צריך להסתדר עם זה, שלא אמרה חופשית. אידיוט. הגאון הזה אידיוט. מעניין, שלושה יהודים. קרל מרקס התנצר. קרל מרקס, שפינוזה, פרויד. גאונים עולם. טיפשים. טוב, בעם ישראל כשיש גאוני עולם, הם גם יכולים להיות לרע. אני מכיר עוד יהודי גם עולם. יש לנו צור. זה ממש יהודי. גאון שבגוני הגאונים, אבל השתמש לרע. אם כן, הם שכחו שלאדם יש נשמה. והנשמה לא ניתנת לשינוי. ולכן עם ישראל זה עם ישראל לכל דורותיו. הוא תמיד יישאר עם ישראל. אז זה
ספר ברירה חופשית, יראת שמיים, להיות עם ישראל, להתנהג כמו עם ישראל, או ברירה חופשית, לא להתנהג כמו עם ישראל. אבל בין כך ובין כך, נשאר עם ישראל. הקדוש ברוך הוא קנה אותנו. אומר רבי, שכחתי מי, רבי סימח בוגן, פציע שלך, יש שתי דרכים לקנות פרה. קורא לה, בואי פרה, ריבה, או מקיש אותה. אז היא הולכת קדימה. אם אנחנו רוצים, אנחנו עולים לארץ, כי ארץ ישראל קוראת לנו. אם לא, הוא מקיש. מנטישמיות וצרות נוראות. זה יש ברירה חופשית. המקל או הגזר. אבל זה בטוח שנגיע. זה בטוח. זה בטוח שנשאר עם ישראל. במקל או בגזר. בזה אין ברירה חופשית. יש ברירה חופשית איך אני מתייחס. אם כן, הקשינו קושיות מדעיות. שיש חוקים בטבע, ויש חוקים במוח, ויש חוקים בפסיכולוגיה, ויש חוקים בהתנהגות, ידוע, ידוע. מה, אז כל זה אתה מכחיש? שזה משפיע? זה משפיע! אבל זה לא קובע. אדם שוכח. יש לו נשמה אלוקית. וגם בלעם, יש לו בחירה. זה נכון, שאחרי שהשם מטעה אותו, זה ניסיון קשה, אבל הוא היה צריך לעמוד בניסיון הזה, היה מסוגל לעמוד בניסיון. סדרה שנייה של קושיות על הבחירה החופשית, השגחה פרטית. אם אתה כופר בהשגחה פרטית, אין בעיה, אבל אם יש השגחה פרטית, אז מי קובע? מי קובע? אם הערב אתה אוכל תפוחי אדמה, ריבונו של עולם, אז מה אתה יכול לעשות? הוא קובע שאתה ברכת המזון? כן, אז ברכת המזון. אם אתה טוען שהוא לא קובע, אז כל העולם הזה, אנדור לא מוסיום מופקרת. אם אתה טוען שהוא קובע, נופל את הבחירה החופשית. מי עושה פה? השם? ואנחנו. סוגיה מאוד כבדה. במיוחד בימים האלה. מי עושה שיבת ציון בניין הארץ? אנחנו או ריבונו של עולם? חרדים? ריבונו של עולם. אז תשב בחיבוק ידיים. חילונים? אנחנו. אז הדת סתם מבלבלת במוח. אתה רוצה להקים מדינה? צריך להרוס את הדת. שניים טועים. זה ריבונו של עולם, וזה אנחנו. אתה מוכן להסביר איך? אני לא יודע להסביר. אז מה אם אני לא יודע להסביר? אז כל מה שלא יודעים להסביר, לא עושים? מישהו פה יודע להסביר איך האוכל שאתה אוכל מתפזר בתוך הגוף? לא, אז אל תאכל. מי יודע להסביר? איך המשקפיים עוזרות לו לראות? לא. אז אמרתי לך עם משקפיים. מישהו יודע להסביר מה זה חשמל? לא. אז אתה מתמטיק חשמל. אני לא יודע להסביר, אז מה? משתדל, לומד, לא יודע. אבל אם אתה רוצה קצת להסביר, כזית הסברה, הרב קוק נותן לך כזית, או כביצה. ועשית מה? כי לגגיך הפן ייפול לנופל. מה זה ייפול לנופל? אלא מי ייפול? הלא נופל? ומחזל אם הוא נופל, סימן שהכזור הוא גזר שייפול. איי, איי, איי. אז אם השם גזר שייפול בשביל אני עושה מעקה, אם השם גזר שייפול, ייפול גם אם יש מעקה, ואם השם גזר שלא ייפול, הוא לא ייפול בלי מעקה, כי עליו חבל הכסף מעקה. תשובה. אם השם גזר שיפול והוא מופל בגלל שלא עשית מעקה, אתה היית השליח הסטני. אם השם גזר שלא ייפול והוא לא נפל בגלל שעשית מעקה,
אתה שליח מלאכי. מה שנקרא, מגלגלים זכות על ידי זכאי, מגלגלים חובה על ידי חייב. כשהוא רוצה לעשות דבר טוב, הוא תמיד ימצא אנשים טובים שיהיו שלוחיו. הוא רוצה לעשות דבר רע, הוא גם ימצא שלוחים לעשות את זה. אל תדאג. לא חסר אנטישמים ורשעים. סיכום, השם בוחר את המטרה, אנחנו בוחרים את האמצעי. איך נגיע לכך? דווקא השבת ראיתי רב אחד כתב, שכחתי שמו, הרב נתן קוטלר, בשם הרב הראשי לאנגליה, הרב זקס, יונתן זקס, בשם ראש ישיבת מעלה אדומים, הרב נחום אליעזר רבינוביץ'. טוב, מה הוא אמר? שמשה רבין הסתיר פניו בסנה, הוא לא רצה להבין. זה מחלוקת בגמרא, אם משהו לא רצה להבין, זה מעלה או זה חיסרון? מחלוקת בגמרא. אבל הוא תופס שזה מעלה. כי אם אני מבין למה יש רוע, אני לא עושה כלום. הוא חולה? הוא חולה כי השם גזר שיהיה חולה, ויש לקדוש ברוך הוא סיבות שיהיה חולה, אז למה אתה מרפא? כלומר, ההבנה של דרכי השם מביאה לבטלנות. עד כאן דברי. לא נכון. נכון, הוא חולה כי השם גזר שיהיה חולה. אבל השם גם גזר שיתרפא. אז התפייתה, השליח שיתרפא. אני לא מבין משהו. יותר מדי כזה אקזיסטנציאליסטי מודרני. ודאי השם גזר. אחד טובע בים, אציל. השם גזר שתתבע, תביעה טובה. מה יש לך תביעות נגדי? תתבע. השם גזר שיפול הים, אבל הוא רוצה שיתנצל. הוא גזר שמישהו יציל אותו, אז אתה תציל אותו. ואם אני לא צריך להציל, אז אתה לא השם. לא תמיד מצליחים. לא מובן. אז אם כן, תשובה ראשונה. איך זה מסתדר השגחה פרטית ובריאה חופשית? תשובה ראשונה, לא מבינים. תשובת הרמב״ם בפרק ד' של הלכות תשובה. אם השם יודע את הכל, איך שורה חופשית? התשובה של הזאת עמוקה מן ים. עיין מורה נבוכים, עמוקה מן ים. תשובה שנייה, אמרנו, אמצעי מטרה. זה לא התשובה והידיעה, כי זה התשובה. אבל מה זה התשובה הראשונה? אני לא מבין. צריך להבין. אני מבין. אני מבין למה אני לא מבין. זאת אומרת, אם מישהו יש אותך שאלה, ואתה אומר, אני לא יודע לענות, אתה צריך להסביר לו למה אתה לא יודע לענות. סליחה, איפה רחוב ברגר? אני לא יודע. למה אתה לא יודע? אתה כן יודע. אתה סתם מרשיע. אני לא יודע, אומר הרמב״ם, כי אני לא יודע איך השם יודע. הוא יודע בצורה אחרת ממה שאנחנו יודעים. אני גם לא יודע איך הוא משגיח. זה סודות עמוקים. איך הוא משגיח? איך הוא מציל אותך מן המים? איך? לא יודעים. אני לא יודע איך זה פועל. אז אני לא יודע לתרס את הסתירה. אבל בואו, נעזוב את זה. באופן עקרוני. אתה עושה, השם עושה. זה נקרא אורות הקודש כרגיל.
סוד עיגולים ויושר. עיגול סגור, יושר קו רץ. זה עגול וישר. אפשר להגיע את הריבוע? כן. אפשר לרבע את העיגול? כן. לא אנחנו, השם. ולכן, אז יש נוצרים אומרים, יש מוסלמים אומרים, אין דרך חופשית. רוב המוסלמים, העשריה, לא קראתי, לא יודע מאיפה הם גרים, רמב"ם מביא מורים ומורים. ויש מיעוט מועתזל, יש דרך חופשית, שיהיו בריאה. מיעוט קטן, לא קובע. נוצרים, יש אומרים, יש ברירה חופשית, אין השגחה, יש השגחה, אין ברירה חופשית, חצי ברירה חופשית, חצי השגחה, וזה פלפולים. אנחנו אומרים, 1,000,000,000% ברירה חופשית, 1,000,000,000% השגחה. פרטית. ואם אתה לא מבין, אתה לא מבין, תוסיף ברשימה שהדברים שאתה לא מבין. זה הדבר הכי שאתה לא מבין, אומר המהר"ל, במקום אחד. וכל חוקי הטבע אתה מבין? אתה מבין למה הצמח צומח כלפי מעלה? למה לא מן הצד? למה הוא לא שוכב? למה לא בלרסון? אתה מוכן להסביר איך הלשד עולה עד הצמרת העליונה של העץ 300 מטר? נימיות. אנחנו יודעים לעשות חשבון, יודעים מה זה נימיות. שמים שופרת דקה במים, המים עולים שם. חצי סנטימטר, אבל לא 300 מטר. בקיצור, לא יודעים. אבל העץ, הוא לא אכפת לו, הוא צומח. ארץ, עץ, איך אתה צומח בלי לדעת? אומר העץ, אני דווקא כן יודע, אתה לא יודע. אז תסביר לי. זה בינינו, העצים. אתה תתגייר להיות עץ, נדבר איתך. קושה שנייה, איך בלעם הצליח להיות נביא? לא קם נביא בישראל כמו שבאומות העולם בישראל ובאומות העולם קם בלעם. איך הצליח להיות נביא? תשובה, הוא לא היה נביא, הוא היה קוסם. איך אני יודע שהיה קוסם? הוא קסמים בידם. נביא צריך קסמים? כבר ראיתם נביא עם קסמים וטריקים ובכל מיני בקבוקים הפוכים? לא, הוא היה קוסם. רש"י גם הביא, לינו פה, למה לינו פה? משיב לכם, אתה לא יכול להשיב עכשיו? אין רוח הקודש שורה עליו אלא בלילה, וכן כל נביא השקר רק בלילה. ערפול, בלבול, חושך. ודאי שהוא לא נביא, הוא מושחת, רוח גבוהה, וכבדך, רודף כבוד, רודף כסף, ניתן איש, כל הון ביתו, אם ייתנו לי בית מלא כסף וזהב, הוא קוסם. מה זה קוסם? והקוסם משיג דברים על ריבונו של עולם? כן, יודע דעת עליון. אבל איך הוא עושה? קוסם. יש לו כוחות רוחניים, טמאים, שליליים, שבעזרתם הוא משיג דברים רוחניים עליונים. אתם כבר פגשתם קוסם? לא, אין. אני שמח כבר כתר שונים. יש, הרמב"ם אומר, אין דבר כזה קוסם, זה הכל בלופר אחד גדול. אבל כל הראשונים אומרים, יש קוסם. אבל זה אסור מדאורייתא. הרמב"ם אומר, זה אסור מדאורייתא וזה שטויות. זה לא שטויות, זה לא דאורייתא. ובתפארת ישראל, הוא מביא בשם שכחתי מי, מחשף. במשנה בסנהדרין, פעם היו קוסמים, עכשיו אין קוסמים. ירידת הדורות, כי הקוסם רוכב
על התומה שבעולם. ובגלל מתן תורה, התומה בעולם התמעטה. אז אין מספיק תומה כדי להיות קוסם. היו ימים, אין כבר קוסמים. ואם יש טוענים שיש קוסמים, הם טוענים מה ששמעו. לא, אני יודע שיש קוסם. אתה יודע, כן? אתה פגשת אותו? לא! השכן ממול. שכן ממול, אתה ראית קוסם? לא! קראתי בעיתון. עיתון, אתה ראית קוסם? לא! ראיינתי איזה פרואני. פרואני, אתה ראית קוסם? לא! תדעי, קיצור, אף אחד לא ראה קוסם. אף אחד לא ראה אחד. לא, שמוציא ארנבת מן הכובע, כן. זה זריזות ידיים. ואחיזת עיניים. אבל קוסם אין. אין אף אחד קוסם. אם יש, תביאו לפה, נראה אם הוא קוסם. יש, יודעים, טריקים עצומים. זה כן. זה ודאי. יש לי חבר אחד, הוא קוסם. זאת אומרת, הוא עושה טריקים. לימד אותי קסמים. לוקח נייר כסף, פת אחד. שם ביד, תסגור את היד, סורק. הוא שם טיפת חומר כימי שמגיבה אחרי חצי דקה ומשחרר את חומר. קסם, חפץ בין שתי הידיים, באמצע. חוט ניילון דק, מאוד שלא רואים, מול חולזה לבנה. המון טריקים. קופסת גפרורים. יש פה 10 קופסות גפרורים. ריקות. קח מטבע, שים בקופסת גפרורים. לא זה, לא זה, לא זה, לא זה, לא זה, זה. איך הוא גילה? כל קופסות הגפרורים סגורות. חוץ מחצי מילימטר. והוא, כשהוא פתח, הוא סגר לגמרי. אחד אומר, תחשוב על מספר. אל תגיד לי מה המספר. תחשוב על מספר. תחשוב, תרשם על פתק, מספר. עכשיו, אני אכתוב את המספר. כותב. עכשיו תביא את הפתק שלך. הנה, זה מה שכתוב. יש לו כובעון על האצבע עם שפיץ של עט. והוא מחזיק את הנייר ובאצבע אחת הוא כותב. הבנת? בחוץ לארץ יש כרכים שלמים בלועזית, עם כל הטריקים. בארץ יש אתיקה מקצועית, אסור לגלות, אסור, יאבד פרנסה, אסור לאבד פרנסה, בסדר, הקיצור, אחד קוסם, מגדל אייפל. מאות אלפי אנשים. השם שקיד. אין מגדל אייפל. אין. מראות מסתובבות. תחת העשן. אז אין מגדל אייפל. יש אחד שכחתי שמו. קריס. קריס. זה אמריקאים עושה דבר כזה. הוא עושה בגן סיבורי. יש לו מסור. מישהו מתנדב שחתוך אותו לשתיים? כן, באיש הגבוהה שוכנת. חותך. לשתיים. שתי חתיכות. פה שתי הרגליים רצות. פה פלג עליון. זה שתי נשים קטנות. זה לא מתנדבת. אז אחת היא
ככה רק את הרגליים, אחת היא ככה, אחת חלק גדול, הוא מנסה, איזה פחד. יש בריכת שחייה, הוא הולך על המים, יש כזה סיפור אצל הנוצרים, כמובן זה הרגיז כל הנוצרים, הולך על המים, הולך, מקצה לקצה, מצלמים, רואים דגים עוברים מתחתם, קורה מפרפקס, יודעים מה זה פרפקס, פלסטי שקוף, מקצה לקצה, הולך על הקורה, עושה ככה כדי לעשות רושם, גם הדג עובר מתחת, זה הכל, קורה מפרפקס, הוא עף, מצלמים, הוא עף, מנוף עם חבל מול השמש לא רואים. רוצים עוד טריקים? רק אם אתם עושים את זה כדי להתפרנס, 10% בשביל. פעם בחתונה, אחד ידע קוסם. אז הוא אמר, תיקח מטבע ביד, תסגור. הוא אומר, עכשיו, תפתח את היד ותסגור. תפתח את היד. המטבע נעלם. הוא חוטף ממנו את המטבע במהירות כזאת שלא רואים. כישרון. שכחתי, יש אחד ישראלי שמעקם כפיות, נכון? איך קוראים לו? אורי גלר. קלי קלות. איך מעקים כפיות? טוב, זה קצת קשה עם כפית כזאת. רואים את הכפית? כפית ישרה. גז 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 עקומה. ראיתם? כי אני מעקם אותה קודם. יותר אפשר לעקם אם זה ממתכת. מראה ממול. זה ישר. רק אני עושה גז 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 גז. הנה, הקמתי את הכפית. אתה יכול. איזה טריקים. ברדיו או בטלוויזיה. מי שיש לו שעון מקולקל, שיביא. בטלוויזיה, צד שני. גז גז. מי שהשעון שלו פעל, יתקשר לטלוויזיה. 100 אנשים יתקשרים. איך הוא עשה את זה? 10,000 אנשים באו, תמיד יש שעון אחד שמקולקל, אבל יש לו קצת, מזיזים אותו, מתחילים לקרוא. הבנת? רוצים עוד טריקים? רוצה רגע, נראה איזה, כל הטריקים האלה. הקיצור, אין קוסם. פעם היו קוסם. מכוחות של טומאה. רוכב על כוחות של טומאה. בלעם אדם טמא, בעל אתונו, אני לא יודע מה, איזאת שחיתויות, שחיתויות ושנאה. עכשיו, כמו שאמרה למדענים, שתי הקושיות מתרצות אחת את השנייה. איך הוא איתה את עצמו? לא חופשי, בסדר, אבל איך הוא איתה? הוא נביא כל כך גדול. ואיך הוא נביא אם הוא לא מסילת ישרים? הוא קוסם שרוכב על טומאה. מי שרוכב על טומאה, הטומאה משבשת לו את השכל, משבשת לו את החשיבה, מטמא לו את הראש. אז הוא אומר, שטויות, זה הכל. והוא לא מודע לך. הוא לא מודע לך שהוא אידיוט אחד גדול. כן, הנה החכם הגדול הזה. הוא לא קוסם. נביא לא צריך שיהיו לו גם שאיפות גשמיות גדולות כדי להגיע למועמות נפש? נביא שאיפות גשמיות גדולות כדי שיגיע ל... כמו שבני ישראל בים זכו לביזה כדי... למה הוא צריך? אין לו שאיפות גשמיות. זה מעניין אותו. זה רוממות נפש. משאיפות גשמיות? איך שאיפות גשמיות מורמת הנפש? מורידות את הנפש. לא,
זה משהו אחר, לא קיבלו את ביזת הים, שתוכלו להתרומם. קיבלו ביזת הים כדי לקנות סנדוויצ'ים. כי אפשר לקנות, לבנות מדינה בלי כסף. מה אתה רוצה? על ההפך, אברהם אבינו אומרים, כבד בכסף ובזהב וזה. זה הכביד עליו כל הכסף הזה. לא מעניין אותו, אומר הרמב״ם שם. לא מעניין אותו הדברים האלה. היום אמרתי לרנים, הרב דוד כהן לא הולך עם חולצה לבנה, ספק אם הוא תלמיד חכם. אמרו לי לא, הוא לובש את החולצה שאשתו שמה לו, הוא לא שם לב אם זה לבן או לא לבן. אז זה הזכיר לי סיפור, היה רבנית, עשתה כביסה, תלתה את החולצה תמיד הפוך כדי שלא יקל בשמש וזה. והרב, ולכת ומוריד את החולצה, לובש חולצה. כל יום אומרת לו, למה אתה לובש? למה אתה סליחה? בסוף נמאס לה, יהיה מה שיהיה, תולה ישר, אותו יום עשה תשובה, הפך, לבש, אומרת, שוב אתה הפוך. אבל אני הפכתי לך. אומרת, גם אני הפכתי, אני באמת לא מבין. אני הפכתי, את הפכת, וזה עדיין הפוך. איך זה יכול להיות? זה לא מעניין אותו, כל הדברים האלה. אליהו הנביא, יש לו אדרת וחגורה. זה הכל. זה כל הבגדים שלו. אלישע מחפש בית. על יד הנהר נמצא איזה קורה ואיזה בית. זה לא מעניין אותם. עכשיו, זה נכון. היו גם עשירים מופלגים. אברהם. יעקב, בהתחלה, משה רבינו, אבל אומר רבינו אברהם בן הרמב״ם, זה לא מעניין אותם. כן, לא רוצה לשאול, אבל מה זה קשור לנושא? מדברים על בלעם, בלעם אוהב אף כסף. נו, הבאתי את זה פעמיים. זה אותה הייתה הקושיה שלנו. התרצנו, נביא. בדרך קוסם. יש נביא אמת, יש נביא שקר. נביא שקר. נביא שקר הוא נביא. הוא נביא. הוא לא שקרן, יש גם שקרנים. נביא שקר הוא נביא, שומר שקרים. איך נביא יכול לומר שקרים? זה נביא קוסם. נביא תמה. אתה יכול לקרוא לזה נביא שקר, נביא תמה, קוסם, איך שאתה רוצה. כן, יש לו שקר. למה? כי יש פרעה חופשית. מי שרוצה תומה, מי שרוצה... אגב, אתה שואל שאלה טובה. שאלו אותה במסכת עבודה זרה, דף נ"ה, עמוד א' למטה. שאלו התלמידים את רבה. אין גשם, אין גשם, אין גשם. הולכים לבית עבודה זרה. עושים שם פולחן, ויש גשם. מה אתה אומר על זה רבינו? אמר באמת. ואם הייתי מת, לא היה מי שיענה לכם? מה אתם לא יודעים? אשר חלק אלוקיך אותם לכל העמים. רש"י, גמרא, החליקן בדברים. הקדוש ברוך הוא גורם לנו להחליק. כי אם נעבוד עבודה זרה, ואף פעם זה לא יועיל, יפסיקו לעבוד עבודה זרה. אבל מה החוכמה? אלא זה מועיל. הלכים הוא מחליק אותם, הוא מטעה אותם. אומרת הגמרא, כן, אם על הליצים הוא יליץ ולנביאים ייתן חן. מי רוצה להתאמה, פותחים לו. ורוצה להתאר, מסייעים. פותחים זה גם... עוזרים לו. ומעשה ליהודי שבא לבית הכנסת, אמר, ריבונו של עולם, אני צריך לעשות עסק של 5 מיליון שקל.
תעזור לי להצליח, ואני נותן מיליון שקל לבית הכנסת. עשה את העסק, הפסיד כל כספו. פעם שנייה, הלך לכנסייה נוצרית. אמר אל של הנוצרים לעסק, 5 מיליון, תן לכנסייה 1 מיליון. הצליח בעסק. בא לבית הכנסת, אמר, ריבונו של עולם, אתה אל אמת. אתה ידעת שלא אתן לך 1 מיליון שקל. הוא נפל בפח, האל שלנו. קח 1 מיליון שקל. ואני מאמין לסיפור הזה טוב, אתם יודעים כבר. לכן, מי שרוצה לחתום, מה שמחליק, הולך לפעמים הגנבים מצליחים. שמי, אל קפוני, הוא איזה גנב מאפיונר, מיליון, איזה מיליונים, מיליארדים. פורד, אנטישמי, איש לא ישר בעסקים. כשהוא מת, היה לו, הוא לא זוכר מה, רבע אמריקה, רבע כסף. אז מה? אז כלום. זה לא אומר כלום. לכן, ריבו שחרדי, מה הייתה השאלה שלו? זה בחירה חופשית. אם כל מי שגונב יתפסו אותו השוטרים, ומי שלא גונב ירוויח מיליונים, אז איפה הניסיון? איפה המדרגה? איפה המעלה? המעלה היא שזה לא הולך. תראה, אני מוכר בדים, ברחוב הבדים. כולם מרמיס מס הכנסה ומרוויחים. אני לא מרוויח מבחן ממס הכנסה, ואני לא אומר לי, אז מה? אז מה? אתה מספר לי סיפורי בדים? מה? זה ניסיון. לכן זה לא אומר אם אדם הוא מצליח שזה אמת. אז איך אני יכול לדעת אם מה שעושה זה אמת או לא? אם אתה אומר שלפעמים עושים טוב ולא מצליחים, עושים רע ומצליחים, איך אני יכול לדעת? תקנה לך קיצור שולחן ארוך. שם אתה רואה אם זה טוב או זה רע. לומר אם זה מצליח, זה מלב הזה, זה נקרא התיאוריה האמריקאית של קביעת הטוב והרע על פי התועלת. מה שמצליח הוא טוב, מה שלא מצליח הוא רע. זה ממש אמריקאי, זה ממש אמריקאי. ולא נכון. זה לא כדי מידה. מצליח לא מצליח, אז מה? יצחק, מי שיצחק אחרון. חכו, חכו. שאלה אחרונה. אני אמרתי שמישהו יש לו הרבה כסף, הוא לא נהיה, הוא אדם הגון. לפעמים כן, לפעמים לא. נגיד על פי רוב, טוב, זה לא מתמטיקה, זה דברים אנושיים. חז"ל אומרים, מי שאדם טוב, השם מגריל לו כסף, כדי שיחלק דברים טובים. מי שאיש רע, השם נותן לו כסף, כי הוא לא משתמש בכלום. אבל לפעמים זה לטווח ארוך. נער הייתי וגם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לאחר. לא ראית, אז תסתכל ואתה תראה. אבל אי אפשר לנתק את זה מהמזמור. זרעו, חכה דור, חכה עוד דור, עוד דור. אז אתה תראה, כדכתיב, יצחק מי שיצחק אחרו. עד כאן היום, בעזרת השם.